פרק ב' על משמרתי אעמודה ואת יצבה על מצור ואצפה לראות מה ידבר בי ומה אשיב על תוכחתי. ויענני אדוני ויאמר כתוב חזון ובאר על הלוחות למען ירוץ קורבו כי עוד חזון למועד ויפיח לקץ ולא יכזב, אם יתמהמה חכה לו, כי בוא יבוא לא יאחר. הנה עופלה לא ישרה נפשו בו, וצדיק באמונתו יחיה. ואף כי היין בוגד, גבר יהיר ולא ינווה, אשר ירחיב כשאול נפשו, והוא חם מוות ולא יסבע, ויאסוף אליו כל הגויים, ויקבוץ אליו כל העמים. הלא אלה כולם עליו משל יישאו, ומליצה חידות לו, ויאמר, הוי המרבה לא לא, עד מתי? ומכביד עליו אבטית, הלא פתע יקומו, נושכך ויקצו מזעזעך והיית למשיסות למו. כי אתה שלות גויים רבים, ישלוך כל יתר עמים, מדמי אדם וחמס ארץ, קריה וכל יוש ובה. הוי בוצע בצע רע לביתו, לשום במרום כינו, להינצל מכף רע. יעצת בושת לביתך, קצות עמים רבים וחוטא נפשך. כי אבן מקיר תזעק, וחפיס מעץ יעננה. הוי בונה עיר בדמים, וכונן קריה בעבלה. הלא הנה מאת אדוני צבאות, ויגעו עמים בדי אש, ולאומים בדי ריק יעפו. כי תמלא הארץ לדעת את כבוד אדוני, כמים יחסו על ים. הוי משקה רעהו, מספח חמתך ואף שקר, למען הביט על מעוריהם. שבעת קלון מכבוד, שתה גם אתה והערל, תסוב עליך כוס ימין אדוני, וכי קלון על כבודך. כי חמס לבנון יחסקה, ושוד בהמות יחיתן, מדמי אדם וחמס ארץ, קריה וכל יוש ובה. מה הועיל פסל כפסלו יוצרו? מסכה ומורה שקר, כי בטח יוצר יצרו עליו לעשות אלילים אילמים. הוי אומר לעץ, הקיצה, עורי לאבן דומם, הוא יורה, הנה הוא תפוס זהב וכסף, וכל רוח אין בקרבו, ואדוני בהיכל קודשו, הס מפניו כל הארץ.